בואו נתפוס. כולם. בן, בוא גם אתה. להרים. להרים! ראיתם? כשעושים ביחד זה מצליח. להרים. להרים! עוד הפעם, מוכנים? זה עוד לא היה. מוכנים? רגע, לנהל. להרים. מה? לא, מוכנים? ביחד. להרים. להרים! להרים! להוריד! להרים! להוריד! עכשיו, לאו נכנס, אנחנו מעיפים אותו, הוא עושה 3 סלטות, עושה לנו שלום, הולדת הבא.